תת כרומטידה אחות. שתי כרומטידות אחיות יוצרות כרומוזום. זוג כרומוזומים הומולוגיים הוא זוג של כרומוזומים שדומים באורכם ובמבנם, אבל לא זהים. תהליך המיטוזה מתרחש בכל התאים מלבד תאי המין במהלך כל החיים. תחילה, כל כרומוזום מסתלסל ונדחס וניתן לראותו מבעד למיקרוסקופ. כל כרומוזום מורכב משתי כרומטידות. קרום התא מתפרק. לאחר מכן, הכרומטידות מסתדרים במרכז התא. נוצרים סיבים חלבוניים היוצרים מבנה של קישור ומאפשרים תנועת כרומוזומים. הכרומטידות האחיות של הכרומוזומים נפרדות ונעות לכתבים מנוגדים בעזרת סיבי הקישור. לבסוף, התא מתחלק לשני תאי בת זהים לתא האם. שני תאי הבת מכילים את אותו מספר כרומוזומים כמו לזו בתא האם והם זהים לה. מיוזה הוא תהליך חלוקת התא בתאי רבייה. השלבים הראשונים של התהליך זהים לשלבים הראשונים של מיטוזה. בשונה ממיטוזה, אחרי הכפלת הכרומוזום, הכרומוזומים ההומולוגיים מסתדרים אחד ליד השני ולא בטור. בשלב זה נוצרים סיבים שמטרתם להפריד בין זוגות הכרומוזומים ההומולוגיים ומתבצע שחלוף, שהוא החלפה של מקטע DNA בכרומוזום אחד באחר. לאחר שהתא התחלק, מתבצע תהליך זהה לתהליך המיטוזה.